בתקופתנו, כאשר מקצוע הרפואה נשען יותר ויותר על טכנולוגיות מתקדמות לאבחון וטיפול, שהממד האנושי ביחסי רופא חולה הולך ומתמעט וגוברת תחושת הניכור, עולה תרומתו של העיסוק בהומנות ברפואה להחזרת האנושיות למקצוע. האדם הינו יצור מורכב, ובהחלט הוא יותר מסך הפרטים המרכיבים אותו, בדומה ליצירה ספרותית שהיא יחידה לעצמה, הכוללת יותר מסך כל מרכיביה. הפרס נתה בי גאווה גדולה, כאשר נודע לי שבעבר זכה בו פרופסור זיסמן מולטנר. במהלך מחקריי, נעזרתי רבות בכתביו של פרופסור זיסמן מולטנר, איש האשכולות, שהתגלה כאישיות מרתקת ונאצלת. בספרי בולטת גישה רב-ממדית ביחס לדמותו של הרופא, קריאה אני חושבת תוכל לפתח כלים שיסייעו להתחבר מחדש לאלמנט האנושי המרכזי שעמד בבסיס בחירתם במקצוע.